ודאי ובוודאי כולכם, רובכם, מכירים את ולדימיר ויסוצקי. כן, ויסוצקי שרבים שרו את שיריו כאן בארץ. זה ממש לא על שמו. ארקדי דוכין שהוציא בעיניי דיסק מאוד מאוד לא מוצלח עם תרגומים חובבניים מאוד של מיכה שטרית. זה לא דוגמה לתרגומים של ויסוצקי, ממש לא. ויסוצקי זה היה, תראו, זה היה סמל, זה היה השחקן, זה היה הזמר, זה הכל היה ה. זה בן אדם שאף פעם בחייו לא קיבל שום הוקרה רשמית, אבל זה היה בן אדם שהיה אהוב על כל המדינה. את השירים שלו, שהם מאות שירים, כן? יש לו יותר מאלף שירים שפורסמו. שחקן ששיחק בתיאטרון ושיחק בקולנוע. מספרים שיום אחד הוא שיחק באחד התיאטרות מאוד מפורסמים של מוסקבה, בתיאטרון טגנקה, והגיע למוסקבה זיפרלה, פרנקו זיפרלה, הבמאי הידוע האיטלקי, והביא אותו להצגה של המלט, שויסוצקי שיחק את התפקיד הראשי. ואחרי ההצגה זיפרלה אמר, זה לא יכול להיות, בן אדם לא יכול לשחק ככה כל יום. הוא פשוט, הוא היה פשוט מת, הוא היה נגמר, זה לא ייתכן. בוודאי הוא שיחק ככה כי אמרו לו שאני פה בעולם והוא בשבילי ככה עשה את זה. ולמחרת שוב היה בטגנקה, והוא הגיע לשם ככה שלא ידעו שהוא שם. וכשהוא חזר הוא היה אמור, הוא אמר שזה לא יכול להיות, פשוט לא קיים דבר. זה באמת בן אדם שהוא שרף את עצמו על הבמה, הוא שרף את עצמו בשירה, הוא כתב המון שירים, והוא נחשב לבן אדם שהוא מרד במשטר, אבל, ושואלים שאלה כזאת מטומטמת, למה לא שם אותו בבית הסוהר? אי אפשר, את ויסוצקי בבית הסוהר, אי אפשר היה להשתיק את קולו. גם היה נשוי למרינה בלאדי, שאתם זוכרים, מרינה בלאדי, שהייתה סרט, היה סרט מאוד מפורסם, המכשפה, ששיחקה בו, אז זה היה זוג, וזה גם בגלל זה הוא קיבל חסינות מסוימת. ויסוצקי כתב המון שירים. אחד השירים, יש לו סדרה שלמה, הוא כתב שירים על הספורטאים. יש לו שיר על הרס למרחקים קצרים וארוכים, לקופץ לגובה ולרוחב. אפילו הוא כתב על אותה תחרות בין פישר לספסקי לפוט עולם בשחמט, כן? שני שירים נורא נורא מצחיקים. מאוד מאוד מצחיקים. אני כל הזמן, כן, אני לא להגיד מילה נורא. אז מאוד מאוד מצחיקים. אז אחד השירים שתורגמו על ידי זאב גייזל, שיר שנקרא שיר של המתאגרף הסנטימנטלי. מכה מכה ועוד מכה ושוב פתח מכות, בואי זבוקי איך לא חיכה, הכניס בהפרקות. הנה נזכרתי בבינה, הצלחתי לעזור. מכה אני על הרצפה ולא מרגיש בטוב. חשב לא בודקי, שובר הצלעות. יפים החיים ויופי לחיות. עד עשר השופט סופר כמו בשיעור חשבון. אני קופץ ורץ מהר ברגע האחרון. אל תאמינו שלסוף אני שומר כוחות. למדתי בבית ספר טוב, שם לא הלכו מכות. חשב לא בודקי, בוחץ לסטות. יפים החיים ויופי לחיות. שם ביציע צועקים, תכניס לו לפחדן. אני נצמד לחבלים, יותר רגוע כאן. אבל בודקי לא חושב, נשיא אותי מיד. אמרתי לו, אתה עייף, אולי תנוח קצת. אך הוא לא הקשיב, רק נשם עמוקות. יפים החיים ויופי לחיות. ממשיך בודקי להקות, האם הוא לא הפנים שהאגרוף זה לא קטטות, זה ספורט של אמיצים. ופעם 101 תיקאו ונפל, והשופט הרים ליד ולא הגיד תקלט. בודקי שכב וחשב שאומנם יפים החיים, אבל לא לכולם.